אבל מתחילים עם הפרויקט המיוחד שלנו, חברי הכנסת, כפי שעוד לא ראינו אותם. אתם יודעים, כל חק מתחזק היום בעדיקות פרופיל בפייסבוק, בטוויטר, לראש הממשלה יש אפילו חשבון סנאפצ'אט. נבחרי הציבור זמינים הרבה יותר, אבל גם חשופים הרבה יותר לביקורת. מה קורה כשאת הביקורת הזאת הם שומעים בפעם הראשונה בפנים, לא מאנשים אנונימיים, אלא מהציבור שלא יודע שהם אלה שעומדים מולו? עשינו ניסוי, ביקשנו מחברי כנסת מכל המפלגות להיענות לאתגר. איפרנו אותם קצת, שמנו פאה, בגדים לא שגרתיים, שלחנו לרחוב בלי הפילטרים של הרשתות החברתיות, שישמעו מה אנחנו חושבים על התפקוד שלהם. הלילה אנחנו מתחילים עם חבר הכנסת הטרי יחסית, יהודה גליק. הוא בן 50, הוא שווה רק לפני חודשיים לכנסת, לאחר שבוגי יעלון התפטר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הוא פעיל פוליטי שנאבק במשך שנים על הזכות לעלות להר הבית. בשנת 2014 אף ניסו להתנקש בחייו. השבוע הוא שוב עלה לשם, קיבל גם לא מעט איומים. אולי לא מפתיע שחבר הכנסת השנוי במחלוקת הזה הוא התוצאה הראשונה שעולה כשכותבים בגוגל, האיש המסוכן ביותר במזרח התיכון. אז שלחנו אותו חמוש בפאה ובאיפור, כשלא כל כך מזהים אותו, לבדוק מה אנחנו חושבים עליו באמת. בינתיים אני לא ים, לשאול את הדגים משהו? אין בעיה, תשמעו חבר'ה, עכשיו אנחנו עושים, זה משימה רצינית, פתחנו את זה לפרויקט, אנחנו הולכים לנצח בזה. אפשר? דקה להפריע עליו? סבבה. אנחנו פה תוכנית חי בלילה עוד 2, שמעת עלינו פעם? חם מדי? למה? הממשלה דפקה את המזג אווירה? איך הולך לך בדייג היום? אנחנו עושים לילה לבן כל ערב, כל הרווקות של תל אביב. כנסת הקודמת יותר טובה או פחות טובה? אותו דבר. אותו דבר מה? קצת יותר גרועה. ביבי? לא. על הפנים. בוז'י? סביר. בני בגין? יש עליו כביש. יש לו מה להגיד, יש לו מה להיות בכנסת, שלקבל איזה תפקיד בכיר. לא יודע, הוא נדחה את הצידה. אמיר אוחנה? אני אוהבת אותו, הוא אוהב את הגיי, אז זה מתאים לי. ביבי נתניהו? בוז'י הרצוג? אני מתה עליו, שישאר ראש ממשלה כל החיים, עד שנעמור. יהודה גליק. מי זה? לא יודע. איך לגבר? זה הדתי ההוא שפצעו אותו? לא, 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 כל המתנחלים שיעזבו אותו מקום. הוא אמיץ. היית אומרת לו שהוא אמיץ? היית רוצה לפגוש אותו? הוא גם טמבל, לגמרי. ואם היית ככה פוגשת אותו ברחוב? בואי נה, תגידי משהו, תגידי על הטמבל הזה, תגידי. בכיף. אתה עושה הרבה בלגן. או, תגידי. טוב מאוד. מה, איזה בלגן הוא עושה? אתה עושה הרבה לגן, אתה מציס יותר מדי. אני חושבת שצריך להרגיע. אין לנו רשות עכשיו להיכנס להר הבית. עוד האיש ימין, ופתאום אני הפך לסוג של מחפש משהו אחר. ואם היית פוגשת אותו, היית אומר לו, תפסיק עם השטויות האלה? הייתי נותן לו כפה. כפה? כאילו, בצור, בטח. יאללה, תן לו, תן לו, תן לו. יפה, נעים מאוד. מה שלומך? יודע איך קוראים לי? יהודה גליק. תן כפה, כמו שצריך, לא? הוא רוצה ארץ ישראל השלמה. הירדן עד הים. עד הדג שלך שקפץ חזרה. תשמע, הוא ניצל ממוות פתוח, למרות זאת הוא לא מפחד, כן. הוא ממשיך, ובכל זאת עומד על שלו. אתה קצת דומה לו. אה, באמת? אני דומה לו? אולי זה אתה אפילו, לא יודע, באמת שלו. אתה יהודה גליק? ברצינות? בן חיבור. גדול, אתה. ירושלים! היית פוגשת עכשיו את יהודה גליק, מה היית אומרת לו? לך הביתה. כן? כן. אני אגיד לו, תגידי לו עכשיו, תגידי לו. לך הביתה, יהודה גליק, בגללך כל החיילים מתים לנו במתנחלים. יאללה, אז אני הולך הביתה, אני אצלך. אני אהיה נחמד. שיהיה לך רק טוב, היית מצוינת. בטח שמאלני. איזה, לא? יהודה גליק? מה? כמובן שהוא יהודה גליק? לא. יהודה גליק זהו שפצעו אותו, לא? איפה פצעו אותו? זה, זה אתה לא יודע, הוא ג'ינג'י. אני לא אוהבת אותך. מצוין. בגלל המתנחלים עושים לנו בלגן עם כל החיילים. כואב לי הלב שכל החיילים צריכים לשמור עליכם. יהודה, קח את כל המתנחים שיבואו ללב העיר. כן. למה אנחנו רוצים אותך בגוגל? חפש, האיש הכי מסוכן במזרח התיכון. תחפש, נו, מה יצא לך? כן, וואלה, ואימא. וואלה, ואימא שלי, וואלה. יצא? תראה איזה ג'ינג'ו.
והנה הוא איתנו. לילה טוב לחבר הכנסת יהודה גליק. לילה טוב, נדב. לילה של הארת פנים. שתף אותנו. איך היה? תשמע, הוכחתם שאפשר לנצח את הג'ינג'י. זה קשה, זה כואב, יש לי לב חלש, אבל עשיתם את זה. תגובות לא פשוטות קיבלת. קיצוני, מציס, אלים. תגובות כמו שצפוי. אנשים חיים, אתה יודע, לפי סטיגמות של מה שהם מכירים, פלקטים, מגירות. אנשים חושבים כמו התדמית שהם בונים לעצמם, וזה בסדר, זה נחמד, זה עם ישראל, העם הכי מתוק בעולם. אבל לקחת מזה משהו? אולי גילית משהו שלא ידעת? אתה בפייסבוק וטוויטר, אתה משוכנע שאתה בקשר עם כל העולם, אבל אתה בעצם בקשר עם אותם אלפים שעוקבים אחריך, ויש במדינה הזאת 7-8 מיליון, אז אתה לא בעצם בקשר, זה דווקא טוב לצאת מהבועה. אני שמח להקשיב לדעות שונות, לדבר הכי טוב בעולם, אני חושב שכולנו כדאי מדי פעם, שנבדוק את עצמנו, נעשה חשבון נפש, זה נהדר. בדרך כלל אנחנו רגילים כל הזמן לבקר את האחרים ולא לשמוע גם ביקורת על עצמנו. אני חושב שזה חשוב, חשוב מאוד שאנשים יהיו פתוחים לשמוע. אבל אני מאוד שמח שבסוף כמעט כל מי שכשפוגש אותך ככה בארבע עיניים ומזהה מי אתה, אז הוא גם מאיר לך פנים, והוא גם אם נותן לך, נותן לך מכה בגב, נותן לך צ'פחה, זה בסדר, זה בדיוק ההבדל הקטן של הקשר עין. מה תשנה בעקבות התגובות שקיבלת? אני משתדל מאוד לפעול בפוליטיקה, ואני גם כאן משתדל לפעול בפוליטיקה, שנאיר פנים זה לזה ונקשיב זה לזה, ונכבד אחד את השני, דווקא נכבד את ההבדלים, ונדע שכולנו פה למען המדינה האחת והיחידה והמתוקה והנהדרת שלנו. אגב, מה הסיכוי שהתאהבת במראה השחרחר? אולי מעכשיו יהודה גליק כבר לא ג'ינג'י? תישאר עם ה... אין סיכוי, זה תעודת הזהות שלי, ג'ינג'י, ככה נולדתי, וכנראה שזה לא יישאר לנצח, כי אני לבן, אבל על השחור לא נראה לי שאני הולך על זה. חבר הכנסת יהודה גליק, הרבה תודה, שיהיה לילה טוב. תודה, תודה לכם, ובאמת שכולנו נאיר פנים זה לזה. לילה טוב.